יום טוב. לי קוראים חיליק. ואני חי בארצות הברית 47 שנים, או 47 שנים. סלחו לי על העברית שלי, כי אני לא מדבר הרבה עברית. ומי שלא מבין אותי, אנא שיתקשר אליי ואני אסביר לו על מה אני מתכוון. למי שמעורב בפוליטיקה העולמית, ישראלית, וכמובן ארצות הברית, אני אזכיר לכם דבר אחד. היום, 15 בפברוארי 2021, וושינגטון, עיר הבירה של ארצות הברית, מוקפת בגדרות כמו גבול של עזה וישראל. תשאלו למה וושינגטון צריכה גדרות בגובה של כמעט 10 מטרים ועם סנטריפוגה מעל. מי יכול להתקיף או לתקוף עיר הבירה או קץ הקדוש של הממלכה האמריקאית? מה קרה? פוחדים? ממי? מאל-קאידה? לא. לא קיים. אייסיס? לא קיים. לכן יוצרים דמות של פחד ויראה מפני הטרוריסטים המקומיים, אלה שנולדו אחרי ההתקפה של January 6th, או January 6th, השישי, שהייתה מתקפה רבתי של חלק מתומכי טראמפ, שהם פשיסטים, ממש פשיסטים ונאצים ואנשים לבנים ששונאים שחורים ושונאים לבנים אחרים. יש שנאה עמוקה. במשך 4 שנים האחרונות שטראמפ היה פרזידנט, המדיה, התקשורת, עשתה לו מוות. כל רגע ורגע הייתה חדשה אחרת, והוא תמיד פנה את פניו המחייכות אליהם ואמר להם פייק ניוז, חדשות מזויפות. ובאמת הם זייפו. הם זייפו את המקרה שלו עם הרוסים, עם השיחה שלו. כבר 19 דקות אחרי שהוא נבחר, הגישו אימפיצ'מנט נגדו, להוריד אותו מהשלטון. וזה נמשך במשך 4 שנים רצופות. התקפות איומות. הקשר שלו לפוטין, שהבחירות הקודמות הוא ניצח בגלל הרוסים, למרות שהבחירות הקודמות היה החזרה שלא יחזרו על טעות של 800 שנים של שלטון אובמה, שהיה עובר לידי הקלינטונים המרושעים. ההתקפה של השמאל האמריקאי על הימין לא רק התחיל עם בחירתו של דונלד טראמפ, הייתה קיימת. בזמן שבוש נבחר התקיפו אותו, בזמן שרמני רץ לנשיאות התקיפו אותו, בזמן שמקיין, אפילו החבר שלהם, כי מקיין הרי הוא היה בוגד, הוא היה דמוקרט בלבוש רפובליקני, בשביל זה עשו לו הלוואה מלכותית, כן? האליטה השולטת בוושינגטון זו אליטה מסוכנת מאוד. במשך 20 ימים האחרונות, יעני מג'נוארי 21, שהרודן נכנס לבית הלבן, כבר ביום הראשון גרם להתפטרות ולפיטורי של 11,000 עובדים מיומנים, עובדי יוניון, יוניון זה ההסתדרות, הרי כל הממשלה של ארצות הברית בנויה על ההסתדרות, יש להם, האיגודים המקצועיים פה הם כמו מאפיות, ממש כמו מאפיות. ו-
ואומנם האיגודים המצויים רובם תרמו קרוב ל-42 מיליון, אפילו פחות, 428 מיליון דולר, קרוב לחצי ביליון דולר לבחירות של ביידן, הוא בגד בהם כבר ביום הראשון. ארצות הברית במשך 20 ימים אחרונות נהייתה ממדינה קפיטליסטית שהייתה צועדת בראש העולם למדינה קומוניסטית של ממש. מה משטר קומוניסטי עושה כשמשתלט על המדינה? קודם כל מנתק את התקשורת, מנתק את האנשים שהתקשרו אחד לשני, גורם לדיוויז'ן, מה שקורה כמו בארץ, למשל, אם אתם רואים. מה שקורה בארץ זה כמעט מה שקרה פה לדונלד טראמפ, מה שקורה לביבי. כל המשפטים המזויפים, אלה ששייכים עדיין לאסטאבלישמנט, אלה שמושרשים בתוך השלטון של מפאי לשעבר, וכל הבלגן שאתם יודעים, עד שבגין זכרו לברכה בא והפך את המדינה. אותו דבר קרה פה במדינה הזאת כשטראמפ הופיע. כשטראמפ הופיע הוא פשוט השתין על המוסד. ישר הפך את כל המדיניות של הממשלה לממשלה בשביל האזרחים, כמו שכתוב, We the people, בחוקה של ארצות הברית. הוא היה נאמן ועובד של האזרח הפשוט. למה? כי היה לו מספיק כסף להיבחר בעצמו, הוא לא היה תלוי בנדבות של עשירים ומולטי מיליונרים של סיליקון ואלי, כולל פייסבוק וטוויטר ואמזון ואלה, להפך, אלה היו המתנגדים המושפעים שלו, ובעזרתם הוא הפסיד את הבחירות, לא רק בעזרתם, אלא בזכותם ומה שהם עשו, הרי הם בגדו בו. anyway, ביום הראשון של הנשיאות של הרודן הנוכחי, הוא חתם על 20 צווים נשיאותים, ושינה כל מה שדונלד טראמפ עשה במשך 4 שנים, עם חתימה פשוטה, לפעמים על דפים ריקים שלא היה בהם שום תוכן. הרי הוא בובה, הוא לא נשיא האמיתי לאמיתו של דבר, כי הממשל כרגע רץ בידי מי? ימח שמו וזכרו, ברק הוסיין אובמה. המציאות בארצות הברית היא היום שאסור לדבר, ומי שמדבר על כובד או על הבחירות, בכלל אסור לדבר על הבחירות. אם תחפשו בגוגל fraud, election fraud, אתם לא תמצאו במילה, כאילו לא היה ולא נברא, כאילו לא הייתה קיימת בחירות שטראמפ המסכן עם הפופולריות העצומה שלו כמעט זכה כל המדינות, אולי 50 מדינות מ-51 מדינות של ארצות הברית חוץ מניו יורק הצביעו עבור טראמפ. זאת אומרת קרוב ל-100 מיליון אנשים הצביעו עבורו. לא משנה איך העלימו את ה-25 מיליון, העלימו אותו באמצעות מכונות ספירה שבנויות בוונזואלה עם מערכת סינית. כן? So, הבחירות בעצם האחרונות היו אחד מהמזויפות ביותר בעולם וממוחשבות ביותר בעולם. כי הרי מכונות הצבעה לא צריכים להיות מחברים לרשת. איך הם התחברו פתאום לרשת ב-10 בלילה? וב-10 בלילה זאת אומרת שעתיים אחרי סגרת הקלפיות, המספרים שלטראמפ היה, לא היה בו אף מעמד אחר בשום נשיאות של ארצות הברית. הוא היה בפנסילבניה 600 אלף קולות קדימה. פנסילבניה. זה מדינת מעבר, זאת אומרת מדינה שהיא לא כחולה ולא אדומה, אלא באמצע.
זו היה אחת המדינות שהוא זוכה בהן בבחירות של 2016. ארבע מדינות המעגל הזהוב, זה קוראים להן, כן? כמו פנסילבניה ומישיגן וג'ורג'יה וויסקונסין. זה ארבע מכינות שקובעות את הנשיאות של ארצות הברית. זאת אומרת, נשיא שזוכה בפילדלפיה ואוהיו, לפי כל הבחירות האחרונות במשך עשרות שנים האחרונות, הוא הנשיא גם שקיבל את הבחירות בידו, בגלל שהם, המדינות האלה, מדינות מפתח לכל נשיא לזכות בהן. עכשיו, הוא לא רק זכה בפלורידה ובאוהיו בכמות עצומה של קולות, הוא גם זכה במדינות כמו ויסקונסין, כמו ג'ורג'יה, כמו פנסילבניה, כמובן עד 10 בערב. היה בכולם קדימה. ופתאום, ב-10 בערב, המכונות הפסיקו לפעול, מכונות הספירה. ואז התגלו אחרי כמה ימים, וידאו, איך שאנשים ב-10 בערב, אחרי שהקלפיות נסגרו, הוציאו אלפי קולות ממזוודות סגורות ומסוגרות, שכל הקולות האלה באופן פתאומי, 100% שלהם הלכו לביידן. איך זה אפשרי? איך? איך פתאום כל הקולות האלה לא נספרו עד 10 בערב, ופתאום מ-10 בערב והלאה, ויומיים אחרי זה, הם עדיין היו סופרים. כבר ב-6:30 בבוקר התוצאות של הבחירות השתנו לגמרי. פתאום ירד נדם שירוויח עד 10 בלילה, ב-6 בבוקר הפסיד את הבחירות. איך? הקומפיוטרים התקלקלו. מה? למה? מי קלקל אותם? יש הוכחות ברורות שנעשה על ידי לוויין אמריקאי באמצעות שגריר ארצות הברית או מישהו מקונסיליה של ארצות הברית ברומא, וזה כמובן תשלובת צבאית, תשלובת צבאית. מה שקורה בארצות הברית היום זה דברים שאת פשוט לא נשמעים באף מקום בעולם. סיפור עצמי. אני לפני שנה בתקופה הזאת חשבתי שיש לי COVID. אני אדם אנדרליין, יש לי COPD, לחץ דם, דייביטיס, what else? COPD, מעשן שתי קופסאות סיגריות ביום. כן, פשוט אני הייתי צריך להיות מת עכשיו, נכון? לפי כל הכללים. ואני לקחתי 12 חתיכות של שום, כל שעה חתיכה עם לחם וחמאה, ויום אחרי זה הייתי בריא לגמרי. כתבתי את סיפורי בפייסבוק, הנה מה שקרה לי רבותיי, אולי באמת התשובה לכל הבעיה זה גרליק, זה שום. וכמובן שהורידו אותי מיד מפייסבוק, ונכנסתי חודש לכלא. אתמול בערב אני נכנסתי עוד פעם לכלא בפייסבוק. על מה? על מה? על זה שכתבתי שדאקטר פאוצ'י, המדען הגדול, הוא אחד מהשותפים הגדולים של יצירת החיסון לקורונה. עושים מיליונים וביליונים. anyway, אני מוכרח לברוח מארצות הברית. אני לא יכול להישאר עוד דקה. אני בן 74, נכנס ל5. ברוך השם נראה טוב, לעומת גילי, אך אין לי כוח רצון למכור את ביתי הזעום ולעלות לארץ. אולי שם אני חופשי לדבר על מה שקורה בעולמנו. העולם היום הוא מסוכן יותר מלפני מלחמת העולם הראשונה ושנייה ושלישית שהייתה בשם קובט, שנכנס עלינו בזכות הסינים, כי הסינים כרגע שולטים במדינה.
הווידאו הזה יהיה 15 דקות. שלום ולהתראות.